זה קשה להגיד את זה בשתי מילים. אמא, ממתי רקדתי? והיא הייתה אומרת, מה זאת אומרת? אני חושבת שתמיד נוצרת איזושהי הפתעה, כי נדמה לי שיש איזשהו דימוי על ניצולת שואה. ביישוב הררית שבגליל חיה ויוצרת אישה מיוחדת בשם רותי פרדס. רותי היא מה שנקרא ניצולת שואה, ילדת מסתור. היום אני מבינה שהייתי במסתור. כל העני היה במסתור. נגיד, אכלתי עגבניות, הייתי אומרת מלפפונים לשם ביטחון. כל דבר היה בבחינת סוד. במשך שנים רבות, היא חיה חיים מלאים, מגוונים ותוססים, בלי להתייחס לעברה טראומטי. לאחרונה, בעקבות שרשרת אירועים מפתיעה, בחרה רותי לחזור חזרה אל הזיכרונות הנשכחים, ולהמחיז אותם בביתה המקסים על רקע הנוף עוצר הנשימה של גוש משגב. תקראי. עם תחילת רדיפות יהודי הגטו עזבתי בחודש יוני 1942 את אוסטרוביץ ונסעתי עם ילדתי בת השנתיים וחצי. באמצעות משחק, מחול ומונולוגים מצחיקים וכואבים הדמעות. שורשים! ובעזרת הקהל, מאבדת רותי את סיפור חייה בלתי נתפס במופע אותנטי, עוצמתי, שלא תשכחו. קימו צלב על גבעה. וקראו לצלב הזה צלב אנטושקה. ואמרו, ירדה מפה מלאכית. ילדה מפה קדושה. מריה שלחה לפה קדושה. אני אנטושקה של הכפר. אני מזמינה אתכם לראות את הסיפור, איך שאני כילדה שמעתי מאימא פיסות של דברים. רישרוש של אבא.